אמרתי, מלכודת התיירים. אפשר לרכוש כל מיני דברים במחירים מופקעים, או לשבת בצד על הספות ולהרגיש שאתה נמצא ברחוב טורקי אופייני. ואם זה לא יפתו מבט מהחלון זה אחד הדברים ש... איך קראו לו הקולנוען הישראלי שאהב הזיכרון שלי, זה כבר לא מה שהיה פעם. כן, לא יודע אם ייכנס לפרטים בעניין הזה. אמרו לי, הרבה פעמים אמרו לי. השיער כבר לא היה, לא רוצים לזה. טוב, בסדר, בסדר. את מתכוונת לחמם. יכול להיות רעיון. למה? חמם זה משהו אחר. כן? כן, זה לא מה שאת חושבת. אנחנו יכולים כבר אימא. אוקיי, גם אני. מחלת ים? מה? את כבר מרגישה את המחלת ים? כמעט. את כבר בחופש, סוף סוף? בשעה טובה. לקח לי 24 שעה. שמתי לב. עכשיו אין לך מה להצהיר לאומה. יש כאן בריכה מקורה, מים פושרים. זה מה שהתכוונתי שיהיה.
יפה מאוד. אתה לא עייף? טוב. איך אני סוגרת? מה? עריות. מה? זה יפה. Thank you.